שלום לרב זמיר כהן. לאחרונה שמענו על נגיף מסוכן הקורונה שמתפשט בעוצמה בסין ונמצא גם בארצות נוספות, מה שיוצר בעלה גדולה בעולם, גם ישראל בכוננות רבה. האם הדבר מסמל על נבואה או סימן משמיים, ואיך אנחנו צריכים להתייחס לכך? יש כלל גדול שכל דבר שקורה בעולם הקדוש ברוך הוא מתכוון להעביר מסר, בעיקר לעם ישראל, ותמיד צריך לבדוק מה שורש הבעיה, מה גורם לאותו אסון, ולבדוק מתוך זה את השורש הרוחני. במקרה הזה של הווירוס הקטלני הזה, שכל העולם מבוהל ממנו היום, הקורונה, איך הוא הגיע לבני אדם? הרי הוא לא שייך לבני אדם, כמו שה-HIV לא שייך לבני אדם, הגיע מהשימפנזים, גם זה איך הוא הגיע לבני אדם? מהעטלפים. בשוק שם הם אוכלים הכל, מנחשים ועד תולעים ועטלפים, לאומות העולם התורה לא אסרה לאכול. אבל זה צריך לעורר אותנו איפה אנחנו נמצאים בקשרות המאכלים. כמה יהודים, גם בארץ, גם בעולם, לא מודעים, ומגיעים למצבים שאוכלים דברים. לפני כמה זמן התפרסם בתקשורת, זוג היו בחוף באקו, בשבת דגו דגים, והם לא בודקים קשרות. תגנו, צלו שם את אחד הדגים, ולא ידעו שזה דג שיש לו חלק מאוד רעיל בגוף. וכמעט מתו שניהם. אם היו שומרים על קשרות, לא היו מגיעים לסף מוות. כך גם המחלה הזו שנקראת הפרה המשוגעת, מי שזוכר לפני כמה שנים, כמה מתו בעולם ממנה. גם אז התברר דבר מעניין. החיידק הזה של הפרה המשוגעת מקנן במוח שלה. שאר הגוף שלה הוא לא נגוע במחלה הזאת של הפרה המשוגעת, רק במוח. בעם ישראל שאוכלים על ידי שחיטה יהודית, כל אדם שקיבל חתך מהיר, סכין חדה, עברה על האצבע, הוא לא מרגיש כאב. פתאום רואה דם ואחר כך מתחיל כאב. כשעשינו את השחיטה, עצם החיתוך לא כואב, שנייה אחרי אין הספקת דם למוח. בעל החיים לא מרגיש שום כאב. אצל הגויים שהיו יורים, עד היום, כן, הם יורים במסמר לתוך המוח, הריסוק של המוח, ההדף הזה גורם אצל הפרות הנגועות בפרה המשוגעת, שזה מיד מתפשט גם לכל האיברים האחרים. ואלה שאכלו בשר כשר ניצלו מהמחלה הזו. וזה כלל בכל העולם, ידוע כמה הבדלי בריאות יש בין הכשר לבין הלא כשר. אפילו הדיני מליחה שיש לנו, הרי לנו על פי ההלכה, אסור לקחת בשר, אפילו שחטנו כהלכה, אסור לבשל מיד. צריך להשרות במים, למלוח, עד שכל אדם יצא. היום ברוך השם עושים את זה, איפה שמייצרים, בשר כשר, עושים את הכל. גם בזה התברר שהתהליך של ההכשרה הוא לא רק מצווה של, מהתורה, אלא זה חוסך המון המון זיהומים. הדם מתקלקל הכי מהר, יותר מהר מהבשר. לנו אסור לאכול דם, חייבים למלוח אותו, להוציא. אז הבשר הכשר, גם מההיבט הזה, הוא הרבה יותר בריא מהבשר שמוכרים באטליזים בכל רחבי העולם, שזה בשר מלא דם ומלא חיידקים ביחד עם הדם. יש סרטון של ראש כנסייה שהוא פונה לקהל שלו ואומר להם לא לאכול יותר חזיר ולא לאכול יותר שרימפסים, חסילונים, כל אלה אומר להם לא לאכול. הוא אומר שהחזיר זו החיה שמעכלת את הבשר הכי מהר. תוך 4 שעות, מה שהחזיר אוכל הופך להיות חלק מגופו. ומה הוא אוכל? אין תינופת בעולם שהוא לא אוכל, החיה הכי מזוהמת זה חזיר. מעלה גרה, אוכלים רק צמחים, וגם הצמחים לא מתעכלים מיד אלא אחרי כמה ניקוי ועוד ניקוי. ומה חסר לשרימפסים וכל החרקים האלה? הוא אומר שהם חיים בקרקעית הים. כל ההפרשות של הדגים הגדולים שלמעלה יורדות לקרקעית הים, וזה המזון שלהם. במילים אחרות, הם המשרד לאיכות הסביבה של בורא עולם, לנקות את קרקעית הים. אומר להם ראש הכנסייה, אלה אוכלים את כל התינופת הזאת. לפני שמתעכל בגוף, באה הרשת של הדייגים ואוספת אותם, מכניסים אותם למקפיא שבאונייה, למחרת מתגנים ומגישים במסעדה, סוג של ממולאים אם נקרא לזה כך. אז אומר להם, מהיום לא אוכלים את התינופת הזאת. כשראיתי את זה אמרתי, זה מה שכתוב בתהילים. הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. יש דברים שאנחנו כיהודים לא שמים לב לחסד השם שעשה איתם, והגויים שעושים מחקרים כדי להבין את ההבדלים, הם מהללים את השם שגבר עלינו חסדו. כל דבר בתורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה נועד בעיקר לחיי נצח, לעמוד בניסיונות ולקבל שכר. אבל הקדוש ברוך הוא סידר שנרוויח מכל מצווה גם בעולם הזה.